שלום לכם צופות וצופי ערוץ טוב. אנחנו שמחים שאתם איתנו, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו. אנחנו מופיעים בטוויטר, בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, באתר שלנו וכמובן ביוטיוב, הכי קל לצפייה. לא לשכוח ללחוץ על הפעמון, להצטרף לקהילת המינויים שלנו, ההולכת וגדלה. ונמצא איתנו ג'קי לוי, שלום לך. שלום. מה שלומך? שלום לך. תשמע, קודם כל, לפני שאני עובר לפרסומות, אני רוצה להגיד לך תודה רבה על כל מה שאתה עושה, באמת, באופן אישי, ולהגיד לך שאחד הרגעים המסבכים שהיו לי בשבועות או בחודשים האחרונים, זה הרגע שבו שמעתי שאתה מקבל פרס מפעל חיים על שם אורי אורבך, ואנחנו נדבר על זה ונדבר על עוד דברים. אז קודם כל, חובה קטנה על הפרסומת, והנה אנחנו חוזרים. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. ג'קי לוי, שלום לך. שלום לך. אני רוצה להתחיל בשאלה שאני שואל כל מרואיין פה. איך אתה מרגיש בימים טרופים אלו? אני מניח שרוב המרואיינים ייתנו לך תשובה די דומה. במישור האישי, סבבה. לא רע בכלל, השבח לאל, הילדים בריאים. ובמישור הציבורי, אני כמובן מודאג מאוד, כי מילים ודיבורים הם דבר מאוד מאוד חשוב ומרכזי בחיים הפועמים של העם הזה, מאז ומעולם. אולי יותר מאשר אצל עמים אחרים. וכשאנחנו לא יודעים לדבר, זה סכנה קיומית. שאנחנו לא יודעים להקשיב, כשכל אינטראקציה מתגלגלת מהר מאוד לקללות ואיומים, והכל נהיה... אוקיי. אוקיי, נסתפק בזה, כמו שנהוג להגיד בתקשורת, נסתפק בזה, למרות שכל כך עומד לי על הלשון לשאול אותך כל מיני דברים, ודברים שאתה אמרת בעבר, ודברים שאנשים שמדברים איתך אומרים. יש לי חשק, אבל אני רוצה להתחיל דווקא בפתיח שלי. אתה קיבלת פרס מפעל חיים, עכשיו תראה, אתה בן אדם די צעיר, שערך שחור, בוא. תודה, אני כן, בזווית הזאת, כן. שופע, וכבר קיבלת פרס מפעל חיים, וזה מקסים בעיניי, וזה משמח, כי אני חושב שאין כמעט מאזין שרואה אותנו, שלא מכיר, שלא נתקל בך בכל מיני דברים, אם בהופעות, אם בכתובים, אם בדיבורים, אם ברדיו. אבל אתה יודע מה חשבתי כשקיבלת את הפרס? זה פרס על שם אורי אורבך. אורי אורבך, שאנחנו חייבים לו המון, גם אני בתיאטרון הספקלריה, הוא היה, כשהוא עלה, המילה האחרונה, זה היה מעמדת האנדרדוג. הוא די סלה לכם את הדרך, זה היה מעמדת האנדרדוג, ואני זוכר שתמיד אמרנו, איך הוא יצליח מול כל הגדולים המוכרים, אברי גלעד היה שם, עירית לינור הייתה שם, היו שם עוד כמה אנשים שבאמת הכרנו אותם, ופתאום הגיע זה, הוא היה בסניף לפני יומיים, והנה פתאום הוא נמצא במקום האמיתי. תראה, מה שקרה, שהייתי שמח שתתייחס אליו, הוא הצליח להחזיר בתשובה, so called, כן? כל מיני אנשי תקשורת שפתאום ראו שימין, אפילו המילה הגסה הזאת, ימין, דת, זה מאוד, מאוד הגיוני, מאוד סדור, מאוד חכם. ואני חושב שגם אתה, אחרי שבאת כמה זמן, באמת עשית, היית חלק מהגל תשובה הזה, שצומח לנו פה, שאנשים, אתה רואה את זה בערוץ 14, בכל מיני מקומות, אתה מסכים איתי שזה מה שקרה, שפתאום ראו שאתם מגיעים ורעותים? אני נוטה להסכים איתך. קודם כל, אני אתקן אותך, אני הייתי שם מהיום הראשון, זאת אומרת, מהיום הראשון היה ברור שאורי אורבך לא יכול לחסות את כל השבוע, והיה צריך יום אחד שיחליפו אותו. ואורי הכיר אותי מהכתיבה שלי בירושלים ומההופעות שהתחלתי להופיע. בקטנה, היה מקום בשם זושה, שהיה מין פאב שקרא לעצמו בית מרזח יהודי, ושם היו באמת הרבה דברים בחיתוליהם, משפחת רזאל הופיעו שם, אני הופעתי שם עם הרל"א פוירשטיין, עם סיטרה קמה, והתחיל שם הדבר, ואורבך מאוד אהב לבוא, אז הוא הציע שאני אהיה המחליף הקבוע שלו, יום בשבוע, יומיים בשבוע, ואני אגיד לך, לדעתי הדבר הראשון שהוא הוכיח,
אם מדובר פה במשהו להוכיח, זה שקל מאוד לאחוז בדעות נגד הדתיים, או נגד הדת, או נגד עמדותינו הפוליטיות, המגוונות אגב, כל עוד לא מכירים אותנו. והוא הוכיח שרוב החבר'ה האלה פשוט לא פגשו דוס בחיים שלהם. וברגע שנרקמה ידידות, והיו שיחות קבועות, אתה לא יכול פעם אחר פעם רק לצעוק ולהשתיק. כשנפגשים כל יום, בסופו של דבר אתה תצטרך לקחת נשימה, לקחת לגימה מהקפה, אתה תצטרך לפנות את המיקרופון גם לחברותה שלך, ופתאום נוצרה שם, א', נוצרה שם אהבה. החבר'ה האלה, אנחנו כל הזמן מזכירים את זה, שבאירועים המשפחתיים של אורי, הגיעו כל הכוכבים של גלץ, ואני לא אשכח לעולם את הבר מצווה של רוני, שבו במעגל רקדו רזי ברקאי וגידי גוב, והחבר'ה, ואני זוכר את ההתלהבות של החבר'ה מבני עקיבא עם החולצות הלבנות והספמים שמסביב, כי זה היה באמת חריג. והיום זה לא חריג. שכל הדבויות, זהו, היום זה לא חריג. היום זה לא חריג, אבל מה, שם התחלתם? בגלל זה הם ראו יותר מ... הייתה אחת ההתחלות. אני אגיד לך, זה שיכול להיות מצב של, היינו כחולמים, שחנן בן ארי או ישי ריבו יחשבו לא כזמר החסידי המוביל, אלא כזמר השנה. פשוט ככה, בלי סקטוריאליות, זה הרבה מדרכים שנסללו אי אז, השבח לאל שאני הייתי חלק מהדבוקה הזאת, ואורבך ללא ספק היה המוביל. תשמע, אני מאוד מתחבר למה שאתה אומר, מהמקום שלי כתיאטרון אספקלריה, שאנחנו היום מוכרים על ידי משרד התרבות. 5 שנים לקח לי להביא את הוועדה לצפות, כי הם אמרו, אין דבר כזה תיאטרון יהודי, או אין דבר כזה תיאטרון דתי. לא יכול להיות דבר כזה, כן. 5 שנים, 5 שנים. אחרי שהם באו אלינו פעם אחת, הם הכירו. וזה מחבר אותי מאוד, ג'קי, לדברים הראשונים שאמרת. נדמה שאין יכולת היום להקשיב. אבל שים לב שמה שאתה אומר זה שבמשך שנים לא הייתה יכולת להקשיב דווקא לשמאל, לימין. השמאל לא היה פתוח לשמוע, התרבות לא הייתה פתוחה לשמוע את התרבות האחרת. ואני שואל אותך על רקע הדברים האלה, אולי זה באמת אשמה של צד אחד, הצד השמאלי. אני לא חושב שזה אשמה של צד אחד. אני חושב שהיום זה לגמרי לגמרי הדדי. אני מודה שאז זה היה הרבה יותר חד צדדי. כלומר, כולנו ידענו את כל שירי הילדים הישראלים החילוניים בעל פה, והם היו חלק מהדנ"א שלנו. וכולנו ידענו את מעשה בחמישה בלונים ודירה להשכיר, וכולנו גדלנו על זה. ואילו בצד השני הייתה תחושה שאין עניין. אין עניין לשים נניח ספרי ילדים של אורי אורבך על המדף. או, או, או להכיר את היצירה שהתחילה פתאום להתרחש. פתאום, אתה יודע, יום אחד, לאט לאט, התחילו הדתיים לא רק לעסוק בשירותי דת, אלא גם בהשראה אומנותית שחוצבת את החומרים שלה, בין היתר, מארון הספרים העתיק שלנו. אתה מתאר תהליך, ואני רוצה לשאול אותך, ג'קי, על, לא על התהליך, אלא אני רוצה לשאול אותך, על, סליחה על המילה הקשה, אבל על השמים. כלומר, האם יכול להיות שהצד שרואה את עצמו כאליטה, אליטה מזרחי, אליטה, סליחה, אשכנזית, הפוך, אליטה אשכנזית, ישראל הראשונה, אליטה תרבותית, האם הוא לא פתוח לשמוע גם את הדברים שאתה אומר, אתה כבר כן, אבל... הדברים שאומרים אנשים שמוגדרים כדתיים וכאלה, עד עצם היום הזה, וזאת הבעיה שלנו גם כשבאים לדבר על הרפורמה, כי הם לא מוכנים לשמוע. קודם כל אני מסכים איתך שיש בציבור הישראלי, נניח בציבור שמזוהה עם האופוזיציה היום, לא מעט שבאמת עונים להגדרה הקשה שלך. וגם אגב, וגם בצד השני, יש כאלה, שהדיבור שלהם בכלל לא רוצה לפגוש אוזניים, הוא רוצה לדבר מעל הראש. זה דבר שחוטאים בו בשני המחנות הגדולים בישראל. עכשיו, אני מאוד אוהב את אבישי בן חיים, הוא חבר טוב, אני אוהב אותו. אני לא מקבל את הפרדיגמה של ישראל הראשונה והשנייה, אני לא לגמרי מקבל אותה,
היא מוצדקת נניח ביותר מ-60%, אבל איפה שהיא לא מוצדקת, היא לא מוצדקת. יש לא מעט התנשאות ואליטיזם גם בחברה הדתית ובוודאי בחברה החרדית. אני לא מכיר מוסד חילוני, אקדמי או לא אקדמי, שלא מקבל מזרחים אלא באותו אופן קטגורי, כמו הישיבות החרדיות. ככה שידיו של אף אחד לא נקיות. ואני באופן כללי לא חושב שזה יהיה מועיל לדבר על אשמים פה. אלא ללכת באמת בדרך שלך ובדרך של אורי אורבך, ובעצם להיכנס לכל מיני מקומות ולהראות להם שכל צד יפגוש את השני, יפגוש את השני גם על המסך, יפגוש את השני גם בכתיבה, גם בכתיבה הספרותית, וכל אחד בעצם, ואז נראה מי חזק, ואז נראה מי שטוב יצליח, לא בגלל שאתה מזרחי ולא בגלל שאתה... העובדה היא שזה עבד. העובדה היא... שאורי, שהחיוך כמעט לא ממש מפניו, ואף פעם לא הרים את הכל, ואף פעם לא דיבר עם הידיים יותר מדי, ולא דפק על השולחן, ולא ניבל את הפה. ולא קפץ על שולחנות. לא, גם זה לא. אטלט גדול הוא לא היה אף פעם, חוץ מזה. ודווקא הוא הצליח להמיס, ולשכנע ברוך, בצורה מאוד מאוד, מאוד מאוד רכה וחביבה. הרבה יותר מהמון אנשים שכשהיו פוגשים אותנו ברחוב, היו פותחים את החלון וצועקים לנו, למה אתם רכים איתם? תכניסו להם. אנשים באמת חיכו ליום כן. שמישהו ישמיע בגלי צהל עמדות כן. כאלה, ובכלל ישמיע אוצר מילים כזה, נניח ירושלים. אני בטוח שקיבלת הרבה היה. פעמים, למה לא נכנסת בו? למה אתה כזה רך? תיכנס בו! בטח! זה לחם יומי. זה מה ש... עד היום. אתה רך איתך, אתה זה... ואוקיי, ונניח שהייתי מכניס לו באבי אביו, נו, ומה היינו מרוויחים מזה? אבל אני לגמרי איתך, אני לגמרי איתך, אבל אני רוצה לקחת את זה מאוד זווית ברשותך, למרות שגם על זה אפשר לדבר באופן... זה כל כך מרתק כל הדרך שעשינו, אני יכול גם, אתה יודע, כמרואיין, פעם תראיין אתה אותי, אני אספר לך איך זה קרה בתיאטרון, שהוא הרבה הרבה יותר מיליה, ואין לו, את המימד הציבורי שיש למישהו שנמצא ברדיו, ומי שרוצה שומע אותו, נעזוב את זה כרגע. תראה, אז תשכח שיש, שגם שיומרו, אני קצת אשתה, כן, כן. כן, אני יודע, מה, מהקלבת שלך, שבת שלך, אתה יודע, יש לי כמה כאלה, פליטי קלבת שבת שהיום הם אצלי, ויש לנו הרבה לדבר, והרבה, ועם שותף וזה. אבל תשמע, אני רוצה לקחת את זה לזווית אחרת. יהיו כאלה שיגידו שלקחו את הקצפת, את המוכשרים, אתה יודע מה? לקחת את החרדים, בוא אני אמשיך איתך, אני יליד בני ברק, וחצי מהמשפחה שלי חרדית. אני למדתי בבית ספר, לא נגיד את שמו, כמעט שעמד לי על הלשון, חרדי שקיבל מכסה, אתה שומע? אתה תקיע אחר כך, בסדר? לא בשידור, אבל הוא קיבל מכסה של ספרדים. עכשיו, הספרדים היו הכי טובים בכיתה, ספרדים ותימנים, הכי טובים בכיתה, כי אותנו הם קיבלו גם את הבינוניים כמוני, יש לומר, שבורח מהכיתה, ואותם קיבלו את הקצפת של השמנת, של הקרם דה לה קרם. הם היו הכי טובים, הכי גאונים, הכי... זה פשוט היה מצחיק. אני זוכר את זה. והכריחו אותם, הכריחו אותם להתפלל בנוסח אשכנז. אבל רגע, תן לי שנייה להגיע, כי אני יודע שזה מרגיז. אולי גם בתקשורת לקחו את המוכשרים, את המיוחדים, את האורי אורבכים וג'קים לוים, וחנן בנרים וישי ריבו, והבינוניים, ולבינוניים לא נשאר... אני אומר את זה, אתה יודע מה, בוא תגיד לי כאן. יכול להיות שהם לקחו אתכם, את הכי הכי טובים, אתם המכסה של דתיי המחמד, ביטוי של אורי אורבך. מכיוון שאתה חוזר ומצטט את אורי, אז אני אחזור ואצטט לך את אורי שבעתיים. יאללה, איזה כיף. בוא נעשה עליו תוכנית. אורבך מאוד אהב לספר שהוא עמד מול תלמידי תיכון דתי, ודיבר איתם על ה... חזון שהיה לו של הטובים לתקשורת. ואז התנופפו ידיים מכיוון הקהל והחבר'ה הצעירים אמרו לו, אבל לא יקבלו אותנו. לא יקבלו אותנו כי הם, כמו שאתה אמרת עכשיו, הם לא מקבלו, ויש להם מכסה. אז הוא שאל אותם, ומי מכם הגיש מועמדות?
וזה שם קץ לשיחה. לפעמים, זה דיבור מאוד מאוד קל, לא יקבלו אותי, לא יקבלו אותי ממלא הכיפה על הראש צורחת למחכים. הרבה מאוד זמן, צעירים דתיים מוכשרים, אמרו לעצמם את הדבר הזה, ונשארו בבית, ולא מילאו טופס אפילו. ולכן אני אומר, אפילו אם יש שמץ של אמת, בשאלה ששאלת, לא להתעסק בזה. זה בזבוז זמן. תגישו מועמדויות. לכו לאודישנים. תמצאו את הדרך שבה אתם רוצים להתבטא. אני באופן כללי לא חושב שיש מקום באומנות או בתקשורת לבינוניים. למרות שברוך השם על המסך שלי, אני רואה לא מעט בינוניים על ימין ועל שמאל. אבל זה לא איזה מסעת נפש. זה לא איזה מסעת נפש. לכן הדיבור שאתה אמרת בשאלתך, הבעיה היא לא שלבינוניים לא נשאר, אלא שסוג מסוים של בינוניים, הדלת פתוחה בפניו כל הזמן, אני לא יודע מי מרוויח מזה, חוץ מהם עצמם, ואילו ממקומות אחרים, אתה צריך להיות באמת, באמת, השפיץ דל השפיץ, כדי שמצלמה תחרוך אותך אי פעם. אתה יודע, אפרופו בינוניות, אתה אולי סמל המסורתיות. באמת, אתה נושא דברה של המסורתיות, אחד מהם. לא היחיד, אבל אחד מהם. לא ידעתי. אז תשמע, הגעת לערוץ טוב, תקבל משהו טוב. תצא עם משהו טוב. אוקיי. ואני שואל, לאור ה... אתה אומר שבתקשורת, או בעולם האומנות, לא מקבלים בינוניים. שהם גם וגם, שהם לא עושים דברים עד הסוף, שהם לפעמים מתחילים איזה ספר, אבל לא מסיימים אותו, אלא באמת רק לטובים ביותר, ואני איתך לגמרי, לגמרי. למה ביהדות, אתה ושכמותך, לוקחים זרם, שהוא בעצם זרם, שהוא לא הולך עד הסוף, שהוא הולך ואומר, אני אשמור שבת, אבל אני אשא לה בית הכנסת, אני אהיה שם, ואתה, שמעתי איתך כמה רעיונות בכיוון הזה, אתה מהלל את זה, אתה משבח את זה, אתה לא בא ואתה אומר, כמו באומנות שאתה אומר, אנחנו צריכים את הטובים ביותר, אתה בא ואתה אומר, זה בסדר, זה מצוין, תישארו גם וגם. זה לא משהו אחר, לא כדאי לקרוא למצוינות דתית, לצד המצוינות האומנותית? וואו, אתה נוגע פה במשהו שהוא באמת רחב. כן, ויש לנו שתי דקות, כרגיל. כרגיל יש לנו שתי דקות. יש לנו שתי דקות. אני אגיד לך ככה. יאללה, אני לא מפריע לך. שתי דקות שלך. למה אני חושב באמת שהמסורתיות, במודל המזרחי שלה, שהיום היא גלשה הרבה מעבר לגבולות המזרחיים, והיא חלק מציבור רחב ומתוק. ההבדל הגדול בין המשל והנמשל שאתה דיברת עליו, שאומנות זה באמת נחלתם של מתי מעט. ואילו היהדות שלנו מתיימרת להיות תורת חיים של עם. עכשיו, עם, לפחות מבין העמים שאני מכיר, שפגשתי, או העמים שקראתי עליהם וכו' וכו', אין עם ש100% מתוכם הם אנשים עם נפש רליגיוזית, שיש להם צורך נפשי, בחוויה דתית, בהיחפפות מוחלטת לצווי הלכה מדוקדקים שבמדוקדקים. אם אני הולך על המקסימליזם ההלכתי שאתה הזכרת מקודם, ואני מבין שאתה רואה בו הצטיינות, איבדתי את כל הרעיון של תורת חיים לאומית, כדי שתורת משה תהיה באמת דרכו של העם הזה, היא חייבת להכיל בתוכה גם את אותם 80% שאינם דתיים באופי שלהם. שלא יכולים להיות דתיים באופי שלהם. לגמרי. והם יתחברו מהמקום שיש כאלה שקוראים לו יהדות כתרבות, ואני נוטה להזדהות עם זה, כי אני לא רואה במילה תרבות מילה מוזילה או נמוכה, אני רואה בזה מילה עמוקה ומחויבת, וכל אחד ימצא את דרכו. אלא, תראה, אני באמת חושב, לדתיים יש נטייה לגנות, מאוד מאוד בקלות. אני חושב, מה אני יכול לעשות? אני חושב שגם אדם שמקיים רק מצווה אחת, היום אנחנו, במאה ה-21, בשנת 2023, זה שיש אנשים, והם רבים,
שמוצאים את עצמם נפשית מחויבים אפילו למצווה אחת, שהיא בת יותר מ-3,000 שנה, זה דבר נפלא. זה דבר שאנחנו צריכים ללמוד להעריך. תראה, נתתי לך את השתי דקות, נתתי לך את השתי דקות, ואני מקשיב לך באמת, באהבה, הייתי אומר, ולא נוכל להעריך בזה יותר, רק השאלה היא, השאלה היא, האם אתה נותן תיאור מציאות, או שאתה מציב יעדים? כלומר, האם זה נכון שהיהדות צריכה להיות מקבלת, זה ודאי נכון, בכל ציבור יש צדיקים בינוניים ורשעים, ואסור לנו לדחות הרשעים, ואסור לנו לדחות הבינוניים, ואסור לנו לדחות הצדיקים גם, יש לומר את זה היום ברוח הימים האלה, אסור לנו, אבל היהדות תמיד ידעה להציב יעד, והיא תמיד ידעה מפסוקים בתורה להגיד, ובחרת בחיים, לא בשמיים היא ולא מעבר להם וכו', היא ידעה להגיד, זה מה שצריך לעשות. כלומר, האם המסורתיות לא צריכה להיות אחת כזאת שאומרת, אני מקבל אותך על כל מה שאתה עושה, אני אוהב אותך, אתה יכול להיות בבית הכנסת שלי גם אם נסעת, אתה יכול להיות בבית הכנסת שלי גם אם אתה אוכל חזיר, רק בבקשה לא בבית הכנסת. אבל זה לא יעד, לא צריך להיתקע שם. זאת הנקודה. ובנקודה הזאת אני חושב יש לנו אולי, אולי, לפי מה שמעתי אותך ברעיונות אחרים, אתה יודע, אני מכין את עצמי לרעיונות, גם אני אומר דבר טוב. אתה מעולם לא שמעת אותי מעודד מישהו לאכול לא כשר או לנסוע בשבת. אני כן מנסה לדחוק בחברי הדתיים, לראות בעין טובה, ולהתחיל לספור לאנשים את המצוות ולהפסיק לספור לאנשים את העבירות. כלומר, אכלה וקבלה כן, הצבת יעד של מסורתיות, מסורתיות זה לא יעד, בסדר? מקובל עליך הגדרה כזאת? כדי שבאוזניה לא יהרגו אותי, מקובל עליך הגדרה כזאת שאומרת, מסורתיות זה לא יעד, אנחנו מקבלים, מכילים, אוהבים, יעד. אוקיי? מסורתיות היא יעד. השאלה היא מה הגדרה למסורתיות. היא לא היעד שלי. אני חושב שהיא צריכה להיות היעד של התרבות הישראלית כתרבות, לבוא ולהגיד, אני רוצה שהתרבות הישראלית שלנו תהיה יהודית יותר, ושתהיה יהודית במובן של להתחבר למסורת, ופחות לפסקי הלכה. אני... כלומר... אני לגמרי, לגמרי מבין מה שאתה אומר, ובטח אין לנו, למרות שעל הלשון שלי ידבר איתך עוד, ויש לנו כל כך הרבה דברים מהמשותף, אבל כששואלים אותי למה אני לא הולך כל שני וחמישי לשאול שאלת רב, התשובה שלי היא כי יש לי מסורת. אני יודע איך בודקים חסה, אני יודע איך מכשירים בשר. כן, זה לא לב הדיון, בוא ג'קי, זה לא לב הדיון. לא, זה מסורתיות. זה אומר, יש לי מוסר אביך ותורת אמך, והרעיון להיכנס ללופ אינסופי של החמרות, למה? כדי להצדיק. גם לא על זה דיברנו. קריירות רבניות, זה פחות תופס אותי. אוקיי, ג'קי לוי, המילה האחרונה היא תמיד שלך, ואני רוצה להודות לך על רעיון, על רעיון. דבר עם אשתי, אתה תגלה שממש לא. רעיון, אתה מבין על מה התייחסתי, רעיון, איך אני אגיד לך, הוא משאיר טעם של עוד, ואני בטוח שאנחנו עוד ניפגש פה, ואולי מעבר לזה, אז תודה רבה לך, ואני בטוח שהדברים שלך גם עוררו למחשבה, אז... שפו על הפרס, האמת היא שפו זה לא מילה ישראלית, כל הכבוד לך על הפרס. טובה, כן. ומגיע לך, מגיע לך, מגיע לך. תודה רבה, שיהיה לך המשך עשייה ברוכה ומופלאה, ותודה שהיית איתנו. תודה, מברך יבורך, תודה, תודה. ואנחנו אומרים לכם שלום. לעוד רעיון סוער ומעניין ומעורר למחשבה. אתם מוזמנים להצטרף אלינו, להיות חלק מהקהילה הולכת וגדלה של טוב. פשוט כנסו ליוטיוב, תלחצו שם, יש שם איזה פעמון כזה, תלחצו עליו, תאשרו את קבלתכם, וכך אנחנו נוכל להמשיך ולייצר לכם תכנים מעניינים, שונים ומיוחדים. תודה רבה לכם, שלום.